שזה בטוח. עוד פעם, יש לי עוד יש יהודה איזק. זה אפשרי. איזה שנה זה? 1859. 59 זה לא אותו איזק. והוא נולד לא, הסבתא שלי נולדה 1847. איזק. איזק? אין לי שנה. זאת אומרת שאתה לא יודע. אבל תראי, הבת שלו, היא נולדה, רגינה סידון, נולדה ב-1847. 47? כן. אבל זה יכול להיות שזה היה 47. הוא נפטר ב-59 או נולד ב-59 איזק הזה? כמו שאתה עובד עם הסמן. תראה, זה יכול להיות. זה יכול להיות. זה יכול להיות. זה יכול להיות. זה יכול להיות, כן. מעניין שלא היה רגיסטרירת בהונגריה בשנת 1848. כן. זאת אומרת שהוא היה בקוקזה. סליחה, אחד היה במורביה. במורביה, כן. כן, מורביה. חזר למורביה, ונראה לי שזה היה איזק. טוב, אני רוצה להגיד לך באמת תודה רבה, וזה אני רוצה להשאיר אצלך. תודה. אם אפשר, לאבא הוא יושב בבית על המחשב, עובד, אז אם אפשר לשלוח לו, אולי הוא יכול... אני צריך, תנו לי את ה... מייל? אם תעשה משלוח, אני אכניס למחשב. אבא תכניס לו, אני אכניס גם את הכתובת שלי, אם זה לא יעבור, או לא יפתח לך, בסדר?